כשעם ישראל בצער, בצרה, אנחנו יכולים לעזור לעם ישראל. מה העזרה שאנחנו יכולים לעזור? הרי אנחנו אנשים פשוטים, כל אחד בדל אדמות שלו, נכון? אבל עם כל זה אנחנו יכולים לעזור לעם ישראל. כיצד? על ידי שאנחנו משתתפים בצרתם של עם ישראל. וההשתתפות שלנו זה על ידי שאדם קובע זמן ואיזשהו נוסח של תפילה, שאדם מקדיש את התפילה הזאת לעם ישראל. לדוגמה, אדם יכול לבחור לעצמו כל יום להגיד 10 מזמורי תהילים, כשהוא מקדיש את 10 מזמורי תהילים האלה, הוא מקדיש את זה בשביל עם ישראל. וכל יום להתקדם, כל 15 יום לגמור את הספר תהילים. כל יום 10 מזמורים. אם אדם מרגיש נוח באיזו תפילה אחרת, נשמת כל חי, פרק שירה, שמות הצדיקים, תיקון הכללי, באמת לא משנה. שאדם יקבע לעצמו 10 דקות כל יום, שבו הוא בעצם מקדיש את 10 דקות האלה לעם ישראל. איך הוא מקדיש את זה לעם ישראל? על ידי תפילה. אפשר לקחת את התהילים, ליקוטי תפילות, שמות הצדיקים, תיקון הכללי, נשמת כל חי, מה שאדם מרגיש שהוא מתחבר איתם, להגיד את ה-10 דקות, שכל אחד יקדיש 10 דקות בשביל עם ישראל. בתוך זה אנחנו מבקשים שהקדוש ברוך הוא ישמור על עם ישראל, שחס ושלום לא יהיה דינים קשים, אבל לבקש שעם ישראל יחזור בתשובה מתוך רחמים וחסדים. כי צריך לדעת, היסוד של כל מה שקורה עכשיו, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נרים את העיניים למעלה. אם עם ישראל היה עכשיו כולו מרים את העיניים למעלה, היינו רואים את הניסים יורדים בגלוי. היינו רואים בית מקדש יורד, מלאכים יורדים, שומרים עלינו. הקדוש ברוך הוא רוצה. הוא רוצה לשמור עלינו, הוא עושה לנו ניסים, הוא רוצה לעשות לנו את הניסים בגלוי. כל מה שהוא רוצה מאיתנו זה, רק הוא אומר לנו, תרימו את העיניים למעלה, תבקשו את זה ממני ואתם תראו את זה בהתגלה את כל הניסים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.